אין ערכים. תראה, כשרם מצביע בעד חוק יהודה ושומרון, כשיאיר גולן ומיכל רוזין ומוסי רז אומרים שזה בעצם, הרי כל מה שהם הטיפו במשך כל השנים לא קיים, על כל אותה דרך שזועבי תצביע בעד חוק יהודה ושומרון, כשאבתיסאם מראענה מצביעה לעניין של החוק הזה, אז אנחנו יודעים שזה משחק אחר לגמרי. מה ההבדל ביניהם? כולם מכרו את האידיאולוגיה, תמורת הכסף ותמורת כיסוי תור הצבי, ובעיקר הם כרגע לא... חכה, אבל הטיה שנמצא על הקו אומר לך זה לא סגור עוד. הוא אומר לך אם זה היה תלוי בי, הייתי אומר להם להצביע נגד, יכול להיות שמועצת השורה עוד תצליח להשפיע. חכה, רק התחיל היום. זה בדיוק, זה לא תלוי בו. אם היית אומר לי שמועצת השורה הייתה מתכנסת שם כדי לקבל החלטה, הייתי אומר לך קודם כל, הייתי יודע מה ההחלטה של מועצת השורה, אבל אז מועצת השורה הייתה עומדת בפני הרחוב שלה. מה הרחוב שלה אומר לה, רימיתם אותנו כל כך הרבה שנים. אם אתם מצביעים, זאת אומרת, אתם כל השנים, דרך אגב, זה טוב לימין, תמיד הימין יוכל להגיד להם, מהיום עד עכשיו, על מה אתם מדברים על אפרטהייד? מה אתם מדברים על... זה מה שאמרת להטיע, הוא ניסה לענות לך קודם ויצאנו לפרסומות. אז בוא נשמע את התשובה שלו, עוד פעם, אני לא הבנתי את התשובה שלו עדיין. עטיע לסם, מדבר, איתך. לא, אני, כשאני מדבר, אם אני מדבר על ההגדה המערבית, יש שתי אפשרויות. או שישראל אומרת שזה שלנו והיא לא תיסוד משם בכלל, ואז השאלה אומרים, מה עם הפלסטינים שמתגוררים משם? הם צריך לגרש אותם משם? או להשאיר אותם שווים זכויות כמו אזרחים במדינה? יש אלף ואחד דברים בדרך שפותרות את זה. אתה בורח מהסוגיה המרכזית, שאתה היום אידיאולוגית חבר בממשלה שהולכת להצביע בעד החלת החוק היהודי הישראלי, לא היהודי, הישראלי ביהודה ושומרון, ובעצם אתה מכרת בלוף לציבור שלך במשך שנים, וזה אתה רוצה ללכת עם ולהרגיש בלי, זה לא הולך ככה. לא, תשמע, מה שאנחנו יודעים באמת שרוב הציבור הערבי היום מה שהוא יודע, אולי הוא לא אומר את זה, אולי הוא לא את זה, הוא יודע שישראל לא תיסוג מהגדה המערבית, מדינה פלסטינית לא תהיה בשום פנים, בשום אופן, בצורה כזאת. אוטונומיה לא תהיה, מה זה אוטונומיה כמו אגודת הכפרים שהייתה בשנות ה-70, זה לא יהיה. או אם ישראל רוצה באמת גם אזרחות לפלסטינים ביהודה ושומרון, גם אזרחות לא יקבלו. אז מה אתה רוצה להגיד? אני אומר, גם טרנספר לא יהיה, גם גירוש לא יהיה. גם גירוש יכול להיות שכן. אז גירוש, אז יכול להיות כל הדברים האחרים גם יכול להיות. גירוש אני אומר לך שלא יהיה. לא יהיה. אז אם לא יהיה גירוש, לא תהיה אזרחות, נכון? אז מה אתה מוכר לציבור שלך? בוא תהיה מפגעת שוויון ואז תהיה אפרטהייד. למה אתה קורא לנו אפרטהייד? לא, אם אין זכויות לאנשים, לחלק מהאנשים, אתה שולט בהם, אתה מונע מהם זכויות, אתה מתייחס להם אחרת, זה לא רק פה, זה בכל העולם. תגיד, אתה חבר במפלגה, אתה חבר במפלגה שייך למדינת ישראל, יש לך בעיה בזכויות שלך, בוא נתחיל בך. הזכויות שלך, לך יש זכויות יותר טובות לרוב אזרחי ישראל. הזכויות שלך בקבלה לאוניברסיטה. לא, זה לא נכון. אתה לא צודק, זה לא נכון. לא, זה לא נכון. מה שבטח אתה מדבר, זה לא נכון. זה לא נכון. כמה נשים יש לך? אני אזרח במדינת ישראל שמונעים ממני חשמל, שמונעים ממני מים, שמונעים ממני לבנות בית, שמונעים ממני בריאות, מונעים ממני כל דבר כזה, ואתה אומר לי שאני אזרחתי בזכויות. רגע, תן לי רגע בבקשה. כן, אבל לא ביחד. שאלה קצרה, תשובה קצרה. שלא יהיה אחד על השני. אתה כמערכת השתלטת על שטחים לא שלך, לקחת בכוח אדמות לא שלך, מה שאני לא מסוגל לבנות מרפסת בלי לקבל
תיק פלילי, אתה בנית שם יישובים על מלא מלא, ואתה אומר לי שלנו שאתה רוצה חיבור חשמל, אתה רוצה מים, ואתה רוצה את כל הדברים האלה, השתלטתם על הנגב בצורה, לא ספציפית, אני אומר אתה. מה שאתה, תן לי להשיב לך, תן לי לתת תשובה. קודם כל הדברים שלך זה שרק. אנחנו נמצאים על הדברים שלנו לפני קום המדינה. המדינה כמה שאנחנו נמצאים. תסתכל על המדינה, יש את הבבות שלי. תסתכל על התשובה הסעסה של השנים שלנו. המדינה באה כשאנחנו נמצאים. המדינה החליטה שאנחנו אזרחים מדינה. במקום להכיר בנו כמו שהכירה בפרים במשולש, בגלים, ולנהל את זה בצורה תקינה. אבל אתה קורא לחיילי צהל רוצחים, אתה מבין מה הבעיה? המדינה... ובעקבות האירוע הזה שמעתי שיש כאלה שבתוך רע מדברים על משטרת הכיבוש. אתה חושב שמשטרת ישראל, אתה מגדיר אותה משטרת הכיבוש? כשאני מגדיר איפה הם נמצאים באיזה שטח, שאלתי אם משטרת ישראל זה משטרת הכיבוש, כן? לא, לא, לא. המשטרה ביהודה ושומרון זה כיבוש. בפנים זה לא כיבוש. לא, משטרת ישראל כגוף בירושלים זה משטרת הכיבוש? בירושלים. המזרחית. בירושלים, מה זה המזרחית המערבית? ירושלים היא אחת. אחרי 76. בהר הבית. בהר הבית זה משטרת הכיבוש. כן, אנחנו רואים את זה ככיבוש. יופי. טוב, איך אומרים תודה בנט? המנסור האמיץ, הנה בבקשה, רק דוגמה קטנה. אגב, חמאס הוא ארגון טרור בעיניך? חמאס יש מסע ומתן בינו לבין ישראל. אתם מנהלים אותו מסע ומתן, מעבירים לו כספים. אני שואל אותך אם הוא ארגון טרור, בעיניך הוא ארגון טרור? תשאל את לא שאלתי על כספים. חמאס הוא ארגון... אתה אזרח ישראלי? אני אזרח ישראלי, כן. אם אתה אזרח ישראלי ואתה לא... אני לא רואה כמו שאתה... תראה, אני... אתה שואלים אותך שאלה פשוטה. אני רק שואל אותך אם חמאס הוא ארגון טרור, כן או לא? יש לך תשובה כל כך ברורה לגבי... אין לי תשובה. אנחנו שואלים אותך חמאס. האם חמאס הוא ארגון טרור? כן או לא? אין לי תשובה לזה. מה זה אין לי תשובה? אין לך תשובה לזה. האם חמאס... תגיד, אתה מקבל כסף... רגע, רגע, יעקב, רגע. האם חמאס הוא ארגון טרור, כן או לא? אני לא יודע באמת. מה זאת אומרת אתה לא יודע? אני לא יודע מה... חיזבאללה הוא ארגון טרור? הם מדברים בצורה אחרת. האם חיזבאללה הוא... העולם מחולק מזה. האם חיזבאללה... אתה אל עסם. חבר מועצת השורה, אתה אל עסם. האם חיזבאללה הוא ארגון טרור? אני באמת לא יודע. אתה לא יודע. אתה לא יודע אם חמאס ארגון טרור, ואתה גם לא יודע אם חיזבאללה ארגון טרור. לא, לא. מדינת ישראל היא מדינת... יש מחלוקת עולמית בזה. מדינת אפרטייד? יש מחלוקת עולמית. מדינת ישראל היא מדינת אפרטייד? אני אמרתי, אם היא תישאר בגדה המערבית... עכשיו היא בגדה המערבית. אז היא תהיה, בוודאי אם תישאר שם, היא תהיה. אז למה זה תהיה? עכשיו אנחנו שמה, מדינת ישראל, מדינת אפרטייד. חלק מהמפלגה שלך תצביע היום בעד החלת החוק על יהודה ושומרון, המשך. בעד מדינת אפרטייד. תראה, אני עוד פעם אני אומר לך, אם תישאר הגדה המערבית תחת שלטון ישראל... מה אכפת לך אבל מהגדה המערבית? מה אכפת לך מיהודה ושומרון? אתה חי בנגב, מה זה העניין שלך? אני חי בנגב, אתה יודע מה? מה העניין שלך יהודה ושומרון? מה זה קשור אליך בכלל? איך זה קשור אליך יהודה ושומרון? זה קשור, מה הוא קשור לך אתה? אני זה ארץ ישראל. אתה חי בי... הקדוש ברוך הוא נתן לי את ארץ ישראל, מה זה קשור אליי? זה שלי. אם אתה תחזור לדעת, לאמונה... אני חוזר לאמונה, יש את ההבטחה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הארץ. אני אחזור לאמונה שלי גם כן, זה שלי. אתה רוצה לדבר על אמונה? איפה מוזכרת ירושלים בקוראן? הרבה, הרבה. איפה? תצטט לי פסוק אחד. קודם כל, תקרא בקוראן, בסורת אל-אסרא. תצטט לי פסוק אחד. בסורת אל-אסרא, שמה? פסוק אחד, פסוק. מדובר בזה. אתה יכול לצטט לי פסוק? אני אגיד לך, הפסוק הראשון... תקריא לי אותו. בסורת אל-אסרא. אתה יכול להקריא? אתה יכול להקריא לי שכתוב שם אורשלים? לא, אני לא, יש הרבה אנשים שיודעים את זה טוב, והם יכולים לקרוא את זה. ידידי, עטיה אלאסם, חבר רשימת רע"מ ומועצת השורא. רק להגיד לך שהשבט שלך, עטיה, הוא שבט של הדת, אין לך שום נייר משום מדינה שאתה ישבת במקומות האלה, אין לך שום תצלום אוויר.
מהשנים האחרונות שאתם ישבתם במקומות האלה. לא היו מטוסים לפני 200 שנה. הדבר המדהים הוא זה שאתה חבר מועצת השורה, לא מסוגל להגיד לי אם חמאס וחזבאללה זה ארגון טרור. זה פשוט לא יאומן שאתה לא מסוגל לענות לי על השאלה הפשוטה, כמי שחי בישראל, אזרח ישראלי שמדבר על שוויון ועל כל מיני ערכים אחרים. בסוף אתה לא מסוגל להגיד, אתה לא מסוגל לענות לי על השאלה הפשוטה. אתם באיזה סוג של ג'יהאד כלכלי נכנסתם לממשלה הזו, לא מהשיקולים האלה, אלא משיקולים לאומיים. אתה מברק את זה ככה, אתה מברק את זה ככה, כי אתה רוצה את הליכוד, כי זה שיקולים לאומיים. כי אתה רוצה שהליכוד יחזור לשלטון. אתה רוצה, אתה רוצה, אתה רוצה בכל זאת. יעקב, זה נגמר. אני רוצה בבקשה לתת לך עוד אפשרות לנשות חשוב, האם חמאס וחיזבאללה הם ארגוני טרור? אני נתתי לך תשובה. כי אנשים מוחלקים בזה. הבנתי. דרך אגב, הגרמנים צילמו את ארץ ישראל הרבה הרבה תמונות מהאוויר, אז יש הרבה תמונות, גם הבריטים. עטיה אל אסם. אבל כשצילמו היה האנגלים שם והיה הטורקים שם, לא היה ישראלי. חבר מועצת השורה, תודה רבה. תודה רבה לכם. חייב להגיד לך שאותי זה לא מצחיק, אני באמת אומר לך. לא, זה מצחיק אותי שבעצם, תקשיב, איך מייצרים אינדוס תודעה, בעצם הסיפור המרכזי פה הוא סיפור של... זה השותף של בנט שהריף מחמאות על מסור הבס באיגרת ושל הילד שקד, כן. האיש שיצא בקמפיין, ואני אומר לך עוד פעם, 80 על 80 וכל העמודים האלה שצריך לבדוק אותם, יצא בקמפיין אדיר במהלך סוף השבוע, זה השותף שלך, הילד שקד, ניר אורבך, גדעון סער. רק משפט אחד, תגיד, אוברמן עולה? יבריז. תקשיב טוב, אני הייתי שואל את אוברמן דבר אחד. רגע, רק נגיד, עורך מצב הרוח שכתב לסילמן הודעה, אם תצביעי נגד חוק התקנות ביוש, תהיה לי אחלה כותרת, סילמן ואיימן עודה נגד המתנחלים. תקשיב, קודם כל הוא הוכיח שהוא העיפרון הכי לא מחודד במי שכותב דבר כזה, שבעיניי יכולים להתפרש עד כדי איום, אבל אני לא הייתי עדית סילמן, הייתי מגיש תלונה במשטרה על העניין הזה, ובודק למה העיפרון הלא מחודד הזה כתב את אשר כתב. אבל השאלה המרכזית, כי ראיתי פרסומים שאותו הוברמן הוא זה שכותב את הספר של הילד שקד, ואנחנו הרי יודעים גם פה, אחד ראיינו אותו, לא זוכר את שמו, דיברנו על כך, על הקשרים שלו. צריך לבדוק את הקשרים של אוברמן עם שקד בתקופה האחרונה, והאם רוח המפקד, או אולי אפילו יותר מרוח המפקד, הוליכה אותו לכתוב את אשר כתב, וזה בעצם הסיפור הגדול של האוברמן הזה ושל אותה קבוצה. לו הייתי משטרת ישראל, לא הייתי מחכה, והייתי פותח בחקירה לבחרת ציבור. וחבל על ההשתפנות. חשבתי שאתה... מי שאמיץ לכתוב כזה וואטסאפ לחברת כנסת, צריך לגלות לפחות מידה מסוימת של אומץ לב ולעוד לשידור אחרי שהוא מסכם שהוא עולה לשידור. באמת... מי שכותב את הספר על הילד שקד, אז זה שום ציוט שלו בעיניי לא תלוש מהמציאות. ברדוגו, תודה ויום טוב, להתראות. תודה, יום טוב. ביי. ביי.